דוקטור טל קונפינו כץ, הנה רופאה מתמחה במחלקה לכירורגיה פלסטית ומחלקת הכוויות הארצית. דוקטור קונפינו כץ החלה את לימודי הרפואה בגיל 30, לאחר דוקטורט מחקרי בביולוגיה, שעסק בחקר יכולת ההתחדשות של הלב, אותו ביצעה במכון הלב בשיבה. לאחר מכן סיימה סטאז' בהצטיינות בשיבה, ואז החלה התמחות במחלקת כירורגיה פלסטית. המחלקה בשיבה היא מהגדולות בארץ, וייחודה בכך שיש בה יחידת טיפול נמרץ, שאליה מפונים מטופלים מכל בתי החולים בישראל. במסגרת עבודתה, דוקטור כץ טיפלה בעשרות נפגעי מלחמת חרבות ברזל. בנוסף, במהלך התמחותה הוכשרה כמתמחה אחראית על ניתוחי התאמה מגדרית, אשר מבוצעים אך ורק בשיבה, וכן נסעה לרוטציה ייחודית במחלקת כירורגיה פלסטית בבלגיה. כעת, דוקטור קונפינו כץ נמצאת בשנתה החמישית להתמחות ומשמשת כאחראית המתמחים. טל היא אם לילד, בעלה מכהן בתפקיד ביטחוני בכיר, ולדבריה היא שוכחת לעתים קרובות כמה השגרה היומיומית שלהם בבית אינה שגרתית כלל וכלל. דוקטור טל קונפינו כץ, בבקשה. בשבת השביעי באוקטובר, אני מתעוררת כמו רובנו לרעשי אזעקות. אני ובעלי איתמר קופצים מהמיטה, ובאותי משתופפת מעל הבן שלי במסדרון, כי אין ממד. אני מרימה את הראש במבט שואל אל איתמר, כי כאמור מדובר בביטחוניסט. הוא כבר שקוע בשיחות טלפון מודאגות, ובתוך שתיים כאלה הוא רץ מהבית. וזו הייתה פחות או יותר הפעם האחרונה שראיתי אותו בשלושת החודשים הבאים. בין כל החדשות וקטעי הידיעות שמתחילים לזרום, קיבלנו עדכונים על פצועים שמגיעים לבית החולים, והיה ברור לכולנו שאנחנו נדרשים. שבוע לפני כן נכנסתי להיות אחראית מתמחים, והרגשתי שאני צריכה להגיע. אז אחרי שהצלחתי סוף סוף למצוא בייביסיטר, שיהיה עם הבן שלי יונתן בן הארבע, עם כמה שהיה קשה להשאיר אותו לבד, יצאתי לבית החולים. כשהתקרבתי לשיבה, איתמר התקשר. יכולתי לשמוע כאב עמוק בקולו, כשהוא סיפר לי ששלושה חברים קרובים שלו, עמיתים, שיצאו להילחם במחבלי חמאס בדרום, נהרגו. עוד חבר קרוב שלנו הגיע לשיבה עם חבלת ראש קשה. כרופאה וכחוקרת אני רגילה למדר, לנסות לפחות להפריד את חיי האישיים מהמקצועיים. התמודדות עם מצבים קשים וכואבים היא חלק מהמצב המנטלי שלי, כדי שאוכל לגשת אליהם במידה מסוימת של ריחוק רגשי. אבל באותה השבת ישבתי בחניון של בית החולים ובכיתי באוטו. זו הייתה התעוררות הראשונה מיני רבות מאז הטבח בשביעי באוקטובר, שבה העולמות האישיים והמקצועיים שלי התנגשו באכזריות. באותו רגע, כמו רבים כל כך בישראל, לא הייתי רק אשת מקצוע. הייתי רעיה, אימא, קולגה, שעומדת להתמודד עם האירועים חסרי התקדים והאיומים שהתרחשו לפנינו. והתחושה הייתה מציפה. התאפסתי על עצמי כמה שיכולתי, נכנסתי ליחידת הכוויות והצטרפתי לרופאים שכבר הגיעו, כולל מנהל המחלקה שלי, כשהם מטפלים במשפחה, משפחת גולן. אריאל אילאי ויעלי התינוקת בת פחות משנתיים, שהתחבאו בביתם בכפר עזה, כשמחבלי חמאס נכנסו לביתם וניסו לשרוף אותם בחיים. המתמחה שהייתה בתורנות באותו יום סיפרה שכשהמשפחה הגיעה לבית החולים, האם שהייתה עם כוויות קשות, חיבקה את יעלי התינוקת כדי לגונן עליה, והיה קשה לגרום לה לשחרר את האחיזה גם בבית החולים כדי שיוכלו לטפל בשתיהן. המשפחה הזאת הפכה למעין מיקרו-קוסמוס של המציאות שלנו. זה היה סיפור כל כך מזוכח של גבורה ואומץ, גם אזרחית, למול הרוע הצורף שתקף אותם. אני חושבת שכל הצוות שלנו הרגיש שיש לנו משימה פה להוציא את המשפחה הזאת שלמה. כמין איזה נקודת אור לאחז בה בתוך כל הזוועות. ואנחנו התגייסנו גם בשבילם וגם לקרב שציפה לנו בחודשים הבאים. אז בעצם שיבא נמצא בחזית,
ובמציאות החדשה שלנו יש נהירה מתמדת של מספר גבוה של נפגעים, גם אזרחים וגם חיילים. מעבר לשלב האקוטי, מגיעים פצועים גם בגל שני ושלישי בעברות מבתי חולים אחרים. לשיבה יש חוסר בצוותים מכיוון שרבים מהצוות הרפואי והסיעודי גויסו. נוסיף לכך שרבים מהצוות הפכו בעצם הורים יחידניים בגלל בני זוג שגויסו ונאלצים למצוא פתרונות טיפול בילדים, כיוון שאין מסגרות, כדי להגיע לעבודה. אחד הפתרונות ששיבה יצרו היה פתיחה של בית ספר וגן לילדי עובדים. רק שהבן שלי לא היה כל כך פתוח לאופציה של מסגרת חדשה פתאום, כמו פעוט ישראלי אופייני, עקשן, עם חשיבה עצמאית ורציונלית, עד שהוא גילה שבבית הספר יש פינת ליטוף עם עיזים. זהו וזה קנה אותו. אז זהו ביום הראשון של בית הספר, עם העיזים שהצילו אותי בעצם, וזהו ביום האחרון של בית הספר, עם חולצת בית הספר, אפשר לראות שאווירת בית החולים מאוד השפיעה עליו. אבל חמידות בצד, כמו שאתם יכולים לדמיין, בתנאים הלא פשוטים הללו, הצוות בבית החולים כולו עובד בעומס רב ובשעות ארוכות, ועדיין זה היה מדהים לראות איך כולם מתגייסים כדי לתת את הטיפול הטוב ביותר האפשרי. אחד מכלי הנשק החשובים שיש לנו בתחום הרפואי הם טיפולים וחידושים רפואיים. אני אציג בפניכם בקצרה ארבעה כאלה, שהשתמשנו בהם גם במלחמה הזו. ואם סיפרתי לכם קודם על משפחת גולן, שהגיעו עם קביעות נרחבות כולם, וכולם היו מורדמים ומונשמים, התינוקת יעלי השתפרה יחסית במהירות, אחרי האב אריאל, שאני, לשמחתי, זכיתי להוציא לו את צינור ההנשמה, וזה היה אחד הרגעים הזכורים שלי מהמערכה הזאת. אז בשלושתם השתמשנו בתכשיר הזה, תכשיר נקסובריד, זו המצאה ישראלית, משמשת אותנו לניקוי אנזימטי של קביעות עמוקות, זה טיפול שנעשה במיטת המטופל, הוא מקדם את ההחלמה של הקביעות, הוא יכול לחסוך לנו ניתוחים, מה שטוב כמובן גם למטופלים, וגם להורדת העומס על חדרי הניתוח בבית חולים. לשלושת בני משפחת גולן זה עזר מאוד לקידום הפגיעות שלהם, אבל אצל האמא הילה היה קשה יותר להתקדם. האשפוז שלה התארך, היא עברה בהמשך לטיפול נמרץ נשימתי, ואפילו עלתה על אקמו, שזה כמעט המוצא האחרון ברפואה. מקרה נוסף של מטופל שהיה מאוד משמעותי בשבילנו, הוא בחור בשם אלון, בן 26, מהפצועים הכי קשים שהיו בשיבה, שספג פגיעות קשות מרימון בגפיים ובאגן. והשתמשנו אצלו באחד מהטיפולים הכי שימושיים במלחמה הזאת, וזה המכשיר הזה, מכשיר אבק, מכשיר שמשמש לחבישת פצעים בלחץ, ועוזר לסגירה גם של פגיעות עמוקות כמו פציעות ירי, לדוגמה. שיבה קיבל תגבור גדול של המכשירים האלה במלחמה. בטיפול של אלון אנחנו שמים עליו חבישת וק מהגדולות שראיתי, והתוצאות טובות מאוד, אבל הוק יכול להיות טיפול איטי, והוא דורש סבלנות לפעמים. ובהקשר של אלון ושל המשפחה שלו, מההתחלה נפעמתי מהרוגע ומהגישה האופטימית שלהם. הם תמיד היו סביבו, והם היו מאוד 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 מסורים. לאחר אחד הניתוחים שלו, אני והבוס שלי, פרופסור חייק, הלכנו להודיע למשפחתו בטיפול נמרץ, שלא יכולנו להתקדם כמו שרצינו בניתוח, ושצריך עוד קצת זמן. מאוד חששנו שהם יתאכזבו. אבל הם פשוט חיבקו אותנו, ויותר מזה הם אמרו, תמיד כשאנחנו רואים אתכם ביחד, אתם מביאים בשורות טובות. וכשאני וחייק יורדים במדרגות מטיפול נמרץ, אני מסתכלת עליו, ואני רואה ששנינו דומעים. טיפול מאוד ייחודי אחר, ששיבו הוא המקום היחידי בעצם שמבצע, יש לנו בנק אור, ואנחנו לוקחים דגימות אור ממטופלים עם קביעות ופציעות, מגדלים אותם במעבדה ומשתמשים באור הזה לסגירת קביעות נרחבות באותו המטופל. גם כן טיפול שמבוצע בדסייד במיטת החולה. לדוגמה, זה אחד האמצעים שאפשרו לאיציק סעידיאן, שהיה מושפז אצלנו שנה, לסגור את הקביעות הנרחבות שהיו לו, אחרי שעבר כמה וכמה פרוצדורות כאלו. אמצעי אחרון שאני רוצה להזכיר, חדש מאוד, הוא התקן שנקרא דרמקלוז. זה התקן שמבצע מתיחה איטית של האור בשולי פצע, ומאפשר לנו לסגור פצעים, גם כן במיטת החולה. פצעים שבמצב אחר היינו צריכים לנתח בשחזורים מורכבים יותר כדי לסגור. בשלב מאוחר יותר במלחמה, כשכבר נכנסנו לצערנו לסוג של שגרת מלחמה כזו, קיבלתי תזכורת כואבת נוספת להתנגשות של העולם המקצועי והאישי שלי. הייתי שוב בתורנות בבית החולים, כשלקראת הלילה בעלי איתמר מתקשר. הוא מספר לי שאחד החברים הקרובים שלו מזה 25 שנה
חבר שהיה עד בחתונה שלנו וקצין בכיר, נהרג בעזה. איתמר היה שבור, וזו הייתה הפעם הראשונה שלי בהתמחות שחשבתי פשוט ללכת הביתה מהעבודה ולהיות איתו. ולמרות שכל אחד מהקולגות שלי היה מחליף אותי בלי היסוס באותו לילה, בסופו של דבר לא היה לי לב להביא מישהו מהם בשעה כזו, כיוון שגם כך הם עובדים כל כך קשה, ונשארתי בעבודה. לא בטוחה עדיין שסלחתי לעצמי על הבחירה הזו. ואם נחזור בנימה מעט יותר אופטימית לאנשים שהזכרתי, אז משמאל זו אילי, זו האימא, שאחרי מאבק פשוט מדהים שלה ושל הצוותים, וכמעט חסר סיכוי, חזרה ליחידת הקביעות, ומשם השתפרה ויצאה לשיקום והשתחררה. ממש אתמול פגשתי אותה בביקור ביחידה, התחבקנו, אפילו עשינו סלפי, ועדיין כל פעם שאני מדברת איתה, אני משתנקת מהתרגשות. וזה אלון, שכל כך התרגשתי לראות אותו הולך בפעם הראשונה, ביחידה שצילמתי אותו. ומה שהכי מרגש בשבילי בחודשים האחרונים, זו באמת תחושה של ניצחון הרוח של המטופלים האלה. כמובן שהם לא מסתובבים כל הזמן מלאים חיוכים, כמו פה, אבל מצאתי כל פעם מחדש איזה חוסן ואופטימיות ואפילו הומור, אצל כמעט כל מטופל שמשתחרר, או אצל עשרות המטופלים שאני רואה בייעוצים בשיקום. ואני חושבת שלמרות שזו קלישאה, כל מטופל כזה הוא תחושת ניצחון בשבילנו. ועם התחושה הזו, אני הולכת הביתה בערב כדי להיות עם הבן שלי לכמה שעות, ומקווה אולי להיות מופתעת מכך שבעלי יגיע פתאום הביתה.